שמי אורה ארגאו. אני גרה בקירת חיים ולומדת באולפנת סגולה. בשלוש השנים האחרונות אני משתתפת בפרויקט מנהיגי העתיד, שבזכותו אני היום אדם אחר לגמרי. במסגרת הפרויקט אנחנו נפגשים פעם בשבוע, לומדים מתמטיקה ואנגלית, והשנה, יותר מכל, למדתי על עצמי, על השורשים שלי. יום אחד קיבלתי טלפון. הודיעו לי שתוך שבועיים אני יוצאת עם כל הקבוצה של מנהיגי העתיד למסע שורשים באתיופיה. כשניסיתי לדמיין איך יהיה המסע לאתיופיה, לא חשבתי לרגע שמה שאני אעבור שם ישנה לי כל כך הרבה דברים בחיים. אני מגיעה לנתב"ג, השעה 11 בלילה, ההתרגשות בשיאה, והתחושה שמישהו עוד רגע יגיד לנו שכל זה חלום מרחפת באוויר. כשאני עולה למטוס, אני מבינה. זהו, זה אמיתי. אני בדרך לשם, למקום שבו נולדתי ועזבתי אותו כשהייתי בת 6. היום הראשון שלנו באתיופיה. אני מסתכלת על הנופים והדרך. זה נראה לי די דומה לישראל. אני לא מעכלת שאני כאן. זהו ראייה. הוא מלווה אותנו בשנה האחרונה. אמנם הוא פרנג'י, אבל הוא כבר ממש חלק מאיתנו. הוא מצלם אותנו כל המסע. אלה החברים שלי ממנהיגי העתיד. בשנים האחרונות אנחנו מנסים להבין ביחד מי אנחנו, מה השורשים שלנו. ואני שמחה שאיתם אני יוצאת למסע הזה. זה יונתן דבי. הוא הקים את התוכנית של מנהיגי העתיד. בזכותו כל הדבר הזה אפשר. נמצאים איתנו גם הרב מנחם ושלמה, שמלווים אותנו לאורך השנים. תמיד חשוב להם לראות שאנחנו מתקדמים קדימה ומאמינים בעצמנו. אני עדיין לא מעכל. אנחנו באדיס אבבה, עיר הבירה של אתיופיה. אנחנו נכנסים להופעה של להקה אתיופית מסורתית. במנוחה של שבת חווייתית, אנחנו יוצאים אל מחוז גונדה. שם נולד הרב מנחם. בדרך, אנחנו עוצרים לפיקניק. חמוצים, תפזרו אותם מסביב, תאכלו את זה. אנחנו פורסים את האוכל והמקומיים מתחילים להתבונן בנו. זאת פעם ראשונה שאני פוגשת אותם פנים על פנים, ולא דרך החלון של האוטובוס. אני מרגישה שלא בנוח. לנו יש כזה שפע ולהם אין כלום. אני לא מסוגלת לאכול. המדריכים מנסים לעודד אותי שהם פה רק בגלל הסקרנות. הגענו למחוז גונדה. מתחילים לחפש את הכפר שבו נולד הרב מנחם. ההתרגשות שלו סוחפת גם אותנו, ויש תחושה של ציפייה למה שעומד לקרות. המיניבוס לא יכול להתקדם יותר. אנחנו מתחילים להתקדם רגלית, ותוך כדי הרב מנחם משתף אותנו בסיפור חייו. פה זה יצא למסע שלי. פה יצא לו החיים שלי. היה לי חשוב באמת, גם שאתם תראו, מאיפה אותם אנשים היום שהם גם הגיעו קצת יחסית רחוק, אבל מאיפה מתחילים?
אנחנו מגיעים אל הכפר ומגלים שאין שם כלום. הכל נהרס. אנחנו פוגשים מקומיים שזוכרים את המשפחה של הרב מנחם ומגיעים אל המקום ששם היה הבית שלו. בית הזה נשאר למעשה ליד בית הכנסת, מפה היינו עולים. זה בית העלמין. ככה נראה קבר. פה במקום הזה קבורים שתי אחיות שלי, סבא וסבתא. יתגדל ויתגדל שמי רבה. ועלמה דיבר הכירותי בהמליך, מלכותי בעצמה פורקני ויקרה משיכה. אמן. איך היכון בהם היכון בחיידה, כל בסבא גלו זמן קריב, ואמרו אמן. אמן. בדרך, הרב מנחם רואה ילד חורש את האדמה. זה מזכיר לו את עצמו בתור ילד. אנחנו ממשיכים בנסיעה, עדיין טעונים מהחוויה שעברנו. הנסיעה ארוכה ומתישה, וכבר שעות רבות שאנחנו בדרכים. סוף סוף אנחנו מגיעים לאמבובר. עד לפני 30 שנה חיו כאן בעיקר יהודים. היום לא נשאר פה אף אחד. אנחנו עוצרים ליד אנדרטה, בחר קוקים שמות כל אנשי הקהילה היהודית שחיו כאן. המבנים האלה מקריאה לנו של מה שמצפים מאיתנו ההורים שלנו. האחריות עלינו מוטלת ומאוד ברורה. לשמר את הזיכרון הזה, לשמר את ההיסטוריה הזאת. אנחנו ליד בית הכנסת המרכזי באמבובר. הרבה מקומיים מתאספים ומסתכלים עלינו. ואני מסתכלת על הילדים, מרגישה בלבול. אני כל כך מכירה אותם, גם אני הייתי כמוהם. ומצד שני, אני תיירת. אני שייכת ולא שייכת. יש לי עוד תרבות. מול בית הכנסת נמצא בית הספר שבו למד שלמה. אנחנו הולכים אחריו. זאת הכיתה. זאת הכיתה שבה למדתי לפני בערך 29 שנים. אני מרגישה שאני מעריצה את הילדים שלומדים כאן בכאלה תנאים ובאים ברגל מרחוק. כולם ירוצו אותנו. היו אפילו שהיו קוראים לנו פרופסורים, דוקטורים. שלמה זכר עכשיו בתור ילד, היו מגיעים שליחים מארץ ומחלקים להם מתים וממתקים. ועכשיו הוא זה שמחלק מתנות לילדים. בשבילו זאת הפעם הראשונה שהוא חוזר לכאן, מאז שעזב בתור נער, ברגל לסודן. פה היינו מגדלים את התירס. בדיוק, במקום הזה, זה הבית שלנו. איפה? זה הבית? זה בנו עליו, בדיוק. זה הבית שלנו. אבא תענה. אה? אין דנאלו. מה אתה? דנאלו. האנשים המבוגרים בכפר עדיין זוכרים אותו ואת משפחתו. הוא אומר, למה אתה נותן לי כבוד? אני גידלתי אותך. שלמה מספר לנו את סיפור העלייה שלו. עוד סיפור גבורה מתוך הרבה סיפורים. עוד משפחה שהקריבה הכל כדי להגשים את החלום, להגיע לירושלים. זאת הדרך בעצם, התחלנו את המסע בלילה. אז שיצאתם לסודן? כן, לסודן. עכשיו? כן. יש לי טראומה מהמסע הזה לסודן. דיברתי הרבה מאוד קרובים שם.
הרבה מאוד שנים אני הדחקתי את זה. לא מעכל אפילו שאני נמצא פה. אני שמח שנפלה בהלכי את ההזדמנות לבוא עם האנשים הנפלאים האלה. ותודה באופן אישי, יונתן, לך. אני אומר לך, ידידי, אני אוהב אותך. אני לעולם לא אשכח אותך. אתה תמיד תישאר אחי לנצח. ואני אומר לה תודה בשמי, בשם כל המשפחה שלי. כשאני רואה את שלמה ויונתן מתחבקים, גם אני מתחילה לבכות. גם אני מרגישה את הזכות הגדולה שניתנה לי להיות כאן. אנחנו מטפסים על ההר שבו כל שנה בחג הסיגד התקבצו כל יהודי אתיופיה, ובראשם המנהיגים והקייסים מתפללים לכיוון ירושלים. אני דורכת במקום בו אבות אבותיי דרכו, ושומעת בדמיוני את התפילות והציפייה שלהם להגיע לירושלים. אני מרגישה גאווה שזכיתי להגשים את החלום שלהם. היום התשיעי למסע. אנחנו מגיעים למקום בו גדלו דניאל, וסיון ומריאם. וסיון מוביל אותנו בעיר ומנסה למצוא את הבית בו גדל. בדרך הוא פוגש את אח שלו שלא פגש מאז שעלה לארץ. בהמשך, מריאם פוגשת את הסנדקית שלה. לא חשבתי שהם באמת יצליחו לזהות פה אנשים. הבא שלי זה האחרון, משנאות. זה הבית שלי. זה הבית? כן. וכל הדודים היינו כאילו ביחד, כולנו היינו ביחד בשבתות, בחגים, כולנו היינו ביחד. מרגש. בהתחלה חשבת שאני לא אזכור, שזה אולי מוזר ושונה, אבל אני כן זוכרת. הייתי פה 7 שנים. גדלתי בגן הזה. בשבתות היינו יורדים מהבית ספר מלמעלה עד לפה, והיינו עושים קידוש והכל מתפללים ביחד. אני רואה אותם בוכים ונזכרת בילדות שעברתי כאן באתיופיה. כל השנים מאז לא דיברתי על זה, לא עם ההורים ולא עם החברים. אני מרגישה שהשארתי כאן חלק גדול ממני, חלק שבזכותו אני בעצם מי שאני היום. בכל העולם בדרך חזרה אף אחד לא מדבר, כל אחד שקוע במחשבות ובזיכרונות של עצמו. עוד כמה שעות אני חוזרת הביתה לישראל. אני מרגישה אחרת, שלמה יותר. אני חוזרת לאימא ולמשפחה שעד היום היו נראים לי אנשים פשוטים, ועכשיו בעיניי הם גדולים מהחיים. אני מבינה שיש בתוכי שתי תרבויות, ואת שתיהן אני מחבקת. המשימה שלי בחיים זה לשלב ביניהם ולהיות גאה במי שאני. כשאני עולה על המטוס, אני מבטיחה לעצמי שאף אחד לא יעצור אותי, אפילו לא אני. בכל הזדמנות אני אומרת לך תודה, תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אותך, תודה ליופי, תודה לזמן איתך, תודה לכל אהובה יחידה, תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אותך, תודה ליופי, תודה לסמן.
smile.